כן. מי אחת? ההרצאה. חוק, אני רואה שיצא לו חצי הרצאה. שאל אותו. הקטע ש... יש לך את ה-15 שניות? יש לך 3 הקלטות טאפ? יש לך 3 הקלטות טאפ? 3 הקלטות טאפ. תסתכל שם, יעד. מה יש שם? אתה זוכר? ליעד. מה יש? כן, זה שזרקו אותו מהבית כנסת. לא, זה הוא $1,000 שאמרו לו שידבר נגדו. אז את אבא שלו שלא ישמיע, כי אבא שלו ביקש. מה הראית להם? לא צריך, לא צריך.
נו, מוכנים? הפוקוס בסדר? ערב טוב. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שנאמר הערב יהיו לרפואת חג'בי עזרא, חג'בי מזל, ונחמה אדמוני, רפואה שלמה מהרה. ולעילוי נשמת יצחק אדמוני וטובה גרבר, ולעילוי נשמת הורי המנוחים, אבי מורי יחיא זכריה בן עווד, ואימי הורתי רומיה בן צלם מנוחתם עדן. שתי נשים היו בהיסטוריה שהתכוונו לשם שמיים. אחת קראו לה תמר, ואחת קראו לה זלייכה, אשת פוטיפר. תמר הייתה כלתו של יהודה. יהודה היה מלך שבשבטים. היו לו שני בנים, ער ועונן. הם השחיתו את זרעם, והדבר היה רע בעיני השם, והוא הרגם. ליהודה היה בן קטן, קראו לו שלה, ושלה היה צריך לייבם את תמר. יהודה לא הסכים לתת אותו, כיוון שהוא טען שהיא אישה קטלנית. אישה שמתו אצלה שני גברים נקראת קטלנית. אבל בזמנם היה דין ייבום לא רק מאחים אלא גם מאב. אז אם הילד לא מייבם בגלל שהוא קטן, אז האבא. תמר ידעה שיהודה קדוש, והוא מהשבטים הקדושים, שבטיה, והיא רצתה שיהיה ממנו זרע קודש. סליחה. והיא חיפשה עצה איך היא תוכל להרות ממנו. ואז היא עמדה בפתח עיניים, כיסתה את פניה, והוא לא הכירה, והוא הלך לדרכו, והיא בפרשת דרכים, ואין מחשבתו כלל וכלל. בא מלאך ואיתהו מן הדרך, ותמר הרתה. אחרי שלושה חודשים מודיעים לו, זינתה תמר כלתך. ואז הוא פוסק את הדין ואומר, הוציאוה ותהרג. דהיינו, צריך להוציא אותה להיות מוצאת, מלשון שריפה, הצתה, הוציאוה ותשרף. טוב, מה הברירה שלה? יש לה ברירה, הוא השאיר אצלה שלושה סימנים, והיא שלחה לו הקרנה למי אלה. מה זה הקרנה למי אלה? תגידי לו, חביבי, זה אתה.
אבל היא החליטה שאין מלבינים את פניו, והיא לא תלבין את פניו, ולכן היא אומרת הקרנה למי אלה. אם הוא יודע, הנה מה טוב, אז היא ניצלת ושני התינוקות שבבטנה. אם הוא לא יודע, היא מוכנה לשרף עם שני הילדים. ממנה למדו חכמים זיכרונם לברכה, מוטב לאדם להשליך עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. ויהודה אמר צדקה ממני. צדקה ממני, פרשו של דבר, הוא מודה, בעינינו זה היה ודאי חילול השם שאין כמוהו, שאדם גדול כזה בתורה מתפרסם שהוא עשה מעשה שלא יעשה לכאורה עם קלתו, זה חילול השם במושגים שלנו. אבל חכמים זיכרונם לברכה אומרים שאין קידוש השם יותר גדול מזה, כיוון שהודה, ועל שמו נקראנו כולנו יהודים, על שם ההודעה. זאת אומרת, אמירת האמת כמות שהיא, ללא כחל וללא סרק, למרות שהתוצאה לכאורה בעיני ההמון היא תוצאה שלילית, היא חשובה מאוד עד שמשבחים אותה גדולי הדורות. אז תמר התכוונה לשם שמיים בכל מה שעשתה, וגם בסוף שהייתה שאלה של חיים או מוות, היא נשארה לשם שמיים. ולכאורה זה לא יעלה על הדעת. הרי אם הוא לא היה מודה, היא הייתה נשרפת. ולמה שהיא תשרף, היא ושני הילדים, אם הוא כזה שמוכן לשרוף אישה ותינוקות בשביל לא להודות במעשה שהוא עשה? אחד כזה לא צריך להלבין את פניו? פי שתיים צריך להלבין את פניו. אבל תמר אומרת לא, מוטב להישרף. זה גבורה נפשית שאנחנו לא יכולים להבין אותה. זה לא אנושי. לא אנושי. הייתה אחרת, קראו לה זלייכה, אשת פוטיפר, שיוסף נמכר לעבד, והיה בביתה, הוא היה יפה תואר, והיא חמדה אותו, והייתה מנסה לפתותו במשך שנה תמימה. אומר המדרש, מה שלבשה שחרית לא לבשה מנחה, ומה שלבשה מנחה לא לבשה ערבית. והייתה מתבשמת ומנסה למשוך תשומת לב, והוא שומר על עצמו לחלוטין. אחרי שנה כבר החלה מאיימת שהיא תהרוג אותו והיא תחפוף את קומתו והיא תעבר אותו והיא איזה איומים. והוא אמר לה, השם פוקח עברים, השם זוקף כפופים, אמר לה את כל ברכות השחר. בקיצור, לא עזר. ותתפסהו בבגדו. ניסתה לתפוס אותו, והוא הניח את בגדו בידה וברח. מה הבעיה? תמשוך את הבגד, אתה גבר, תמשוך את הגבר, ואל תשאיר לה עדות. היא גבירה, וכיוון שהיא גבירה, אז הוא לא רוצה לפגוע ברגשותיה. בעינינו היא שפלה שבשפלים. את מנסה לעשות מה שהוא לא רוצה. והוא חושב על כבודך. והוא יוצא מן הבית, והיא מאשימה אותו כאילו הוא רצה לעשות מעשה. וזה גורם שהוא נכנס לעשר שנים לכלא. היא התחילה לשם שמיים, ואיך זה הסתיים? גרוע ביותר.
היא גם התכוונה לשם שמיים. איזה לשם שמיים היה פה? היא שאלה באסטרולוגין שלה, אלה שחוזים בכוכבים, והם אמרו לה שמיוסף או לה או לביתה יהיה זרע קודש. עכשיו היא לא ידעה אם זה לה או לביתה, והיא נסתה ונסתה וזה לא הלך. אז אם זה לא הולך, אם התכוונת לשם שמיים וזה לא הולך, אז תוותרי. אבל לא, היא רצתה בכוח. זאת אומרת, הלשם שמיים התחיל כלשם שמיים, ובסוף התאווה שלה הכריעה, עד כדי ששלחה אותו לכלא לעשר שנים. תמר התחילה לשם שמיים, ולמרות שיצר החיים לחיות הוא גדול מאוד, אבל היא נשארה לשם שמיים גם בסוף. היא התכוונה להעמיד ממנה מלאכים, אבל היא לא התכוונה להלבין את פניו של יהודה. זה דבר לא מבואר, אבל זה המעשה. מפה לומדים חכמים שמוטב לאדם להיכנס לכבשן האש ועל ילבין פני חברו ברבים. אנחנו תמיד נמצאים בחיים בסיטואציות כאלה ואחרות, שאפילו אם מתחילים לשם שמיים לא תמיד מסיימים כמו התחלה. ואני אספר לכם עוד סיפור. סיפור שהופיע בגינזה המלך השבת האחרונה. היה רב אחד שהיה ידוע מאוד, הרב אברהם משה קצנבויגן, שהוא היה רב גדול בירושלים, היה חותם על כל מיני דברים שהיו יוצאים לכלל הציבור, והוא היה נגד רב אחד מסוים שהיה הולך בדרך מסוימת ובשיטה מסוימת. ויום אחד העסקנים החליטו שצריך לנטרל את הרב הזה, להחליש אותו מכוחו, והם החליטו שמוציאים מכתב חריף נגדו וללכת נגדו בחרב וחנית. אבל הם ידעו שהרב הראם, למרות שהוא נגדו, הוא לא יסכים למכתב החריף. אז מה עשו? אמרו, יחתימו קודם רבנים אחרים, ואחרי שהם יחתימו את הרבנים האחרים ישאירו לו מקום לחתום, וכשהוא יראה שכולם חתמו, אז הוא גם יחתום. וכך הם עשו, וכשבאו אליו, נתבדו. למרות שהוא היה נגד הרב הזה, הוא לא הסכים לצאת נגדו כפי שהם כתבו את המכתב. אז שאלו אותו למה, והוא נימק. הוא אמר, יהודי, שהוא חולה ביום כיפור קרוב והוא לא יוכל לצום, אז הוא הולך לרב והרב מסביר לו איך הוא יאכל ואיך ישתה, מה המידה והשיעור של כל דבר ומה ההפסק בין שיעור לשיעור. וכמובן שאחרי שהוא מסביר לו הכל, היהודי הזה צריך להכין את כל ההכנות ולהכין לו כל דבר במקומו, שברגע שהוא ירעב ויצמא מפאת חוליו הוא יאכל וישתה לפי השיעורים שקבע לו הרב על פי ההלכה. הוא אומר אותו דבר, אם תגידו לי מדובר היה על רב שהייתה בו אפיקורסות,
שהוא התנגד לדרכו ולשיטתו. אם תגידו לי שישבו מורה הוראה בבית דין ודנו את כל מה שהוא עשה, האיש הזה עושה וכו' וכו' וכו', ומצד שני במשקל היה לפניהם שמוטב לאדם להיכנס לכבשן האש ואל ידבין פני חברו ברבים, בדיוק כמו שדנים ביום הכיפורים מה השיעור של כל אכילה ושתייה בדיוק שלא לחרוג כדי לא לעבור על איסור דאורייתא, אם ישבו ככה ודנו הייתי גם חותם. אבל אם רצתם אצל הרבנים והחתמתם ככה ככה ככה, העיקר לפרסם את שמו ואת קלונו ברבים, אני לא מצטרף, ואפילו שהוא נגדו בשיטה ובדרך. ומי שמבין לאן אני חותר, מבין שזה מה שעשו לי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן. אבל הרב ההוא היה אפיקורוס, והרב לא רצה לצאת נגדו משום הלבנת פנים. אני פרסמו את שמי ואני מזכה רבים ומציל יהודים 35 שנה, אבל בשביל כיסא, כיסאולוגיה, החליטו שהורגים בן אדם חי. לא יומן כי סופר. אתם חושבים שהם סבעו כבר? הם לא הצליחו, כי אני גיליתי את הזיוף שלהם במרמה, והקלטתי רבנים שאמרו שמכתב הזה הוא מזויף. זה לא המכתב שיראו להם בתחילה. הדבר הראשון שהם ראו זה לא הדבר שהתפרסם אחר כך. ושמעתי רבנים לפחות 7-8 מתוכם שזה זיוף ושקר ולא חתימתם. יש כאלה שלא חתמו בכלל, יש כאלה שהיו בחוץ לארץ. אבל מה זה בעיה לשקר כשרוצים לרצוח בן אדם? זה לא בעיה. אבל לא צלח בידם. מה לעשות? עדיין יש הקדוש ברוך הוא בשמיים. אז מה קרה? לדאבוננו ולמשמע אוזננו, הרב עובדיה יוסף שליטה, שיהיה בריא אמן, אומרים שובהל בשבת לבית החולים. מה קרה? אירוע מוחי. מיד יצאו הרבנים מהקופסה והנפתלין ואמרו את כל מה שרצו להגיד שנים רבות ולא עלתה בידם, ומצאו סיבה למסיבה. הרב הובהל לבית החולים בגלל אמנון יצחק. זאת אומרת, לחמם את הקהל ולגרום לדברים קשים ואיומים. וכמובן לעלות את המנדטים, כי מפלגה שאין לה מה למכור, אני מציע לחם בשקל והם מציעים פרוסה בשקל, אז יש להם בעיה, מה הם ימכרו? אז אומרים רחמנות, צער, אומרים צער, מרן בצער, בצער, מוכרים עכשיו צער. מי שמצער אותו וגורם לו זה אתם. אתם שמבלפים אותו על ימין ועל שמאל, מוציאי דיבה, שהולכים להגיד לו שכאילו אני נגדו. חס ושלום, אני מעולם הייתי נגד הרב עובדיה. מי שכיבד אותו יותר מכולם זה אני. מי ששמר עליו שלא יטעו אותו באצטדיונים כשהביאו לשם זמרים פסולים, זה הייתי אני. הייתי מוכן לקבל על הראש, כמו שאומרים,
אבל כדי להזהיר אותו מהרמאים שעשו קופות על חשבון הזמרים האלה וההופעות. וככה גוננתי עליו בהרבה דברים, ואהבתו ידועה, ואהבתי לא ידועה. ומי שרואה את הסרטים באתר שופר רואה כמה חיבה ואהבה יש לרב אליי ולי אליו. אבל מה זה מעניין אותם? אני מפריע להם. כי דרעי רוצה להיות המנהיג הבא אחרי הרב עובדיה, ואם אני יוצא עם מפלגה זה יכול לסכל לו את התוכניות. אז לכן מצווה להרוס ולרמוס ולגרוס את אמנון יצחק. אז היום יש אחד מומר ברדיו קול בעורמה שהחליט לעלות פרופסורים שיגידו שמשהו לקה במוחו זה בגללי. והפרופסור, הרופא האישי של הרב, אמר, אתה לא תצליח למשוך אותי לאן שאתה רוצה. אירוע מוחי זה בגלל לחץ דם נמוך, וזה בגלל גילו המופלג של הרב בן 93, ואין לזה שום קשר לסערת רגשות. אבל זה מעניין אותם. בכל האתרים הם כתבו כך וכך. אמנם שלושה עיתונים חרדים לא התפתו ולא כתבו בכלל, כי הם חושבים שזה גם היה מבוים. כי הם מסוגלים גם להסיע את הרב בשבת בשביל להצליח במפלגה. מאיפה אני יודע? היינו בנהריה השבת, אז יודעים שמה סגן ראש העיר הוא שס. היה אוטובוס בחנייה בשבת על אדום לבן. אתם יודעים, אדום לבן בשבת אין פיקוח עירוני, רק משטרה. אם אתה תעמוד במקום שמפריע לתנועה, משטרה יכולה לבוא לעשות לך רפורט או לגרור לך את הרכב. מגיע פקח עירייה שלא עובד בשבת, במיוחד מהבית יהודי על קטנוע, עושה רפורט לאוטובוס שיש עליו שלט כוח להשפיע, שאר המכוניות באדום לבן לא עושה להם. מפלגה דתית, להחזיר עטרה ליושנה. הייתי באור עקיבא, מספר שם הרב אזולאי, אומר, כבוד הרב, אתה לא תאמין, בשבת נכנסנו לבית הכנסת להתפלל, מודעות שלך יש בחוץ לבית הכנסת, אנחנו יוצאים אחרי התפילה, הם קראו את המודעות בשבת. לא יאומן כי יסופר. מצלצל היום אליי בן אדם ואומר לי שמישהו בכולל אומר לו שהציעו לו $1,000 כדי שידבר נגדי בבית הכנסת. $1,000. אמר לו, 101,000 אולי, אבל $1,000 לא. צלצלה אליי אישה, אמרה שלא הסכימו במעון לקבל את הילד או ילדה שלה בגלל שהיא תומכת בכוח להשפיע. צלצל אליי בן אדם שסיפר לי שחזן 12 שנה סלקו אותו מבית הכנסת, למרות שהיה חזן בהתנדבות בבית שמש, בגלל שהוא תומך באמנון יצחק. אז הוא הלך למקום אחר, אימו על המקום אחר, אם תכניס אותו נצא נגדך בחרם ובנידוי. בלד ותעל לא עושים דברים כאלה ליהודים. יהודים איך עושים ליהודים? ועוד אלק חרדים עושים את זה למי? למי שיטיב להם כל הזמן?
בושה וחרפה. בואו אני אשמע לכם שתי הקלטות רק שתראו שאני דובר נכונה. בבקשה. שם, שמעתי שיש לך חדשות. איזה בחינה? לא יודע, איומים, משהו. שאומרים, הרב רחמים שדיברת איתו. מי? הרב רחמים שדיברת איתו, זוכר ששלחתי לך שאולי אתם הולכת למניין או לא? כן. הוא קיבל שם טלפונים מכמה עסקנים ו... ואמרו לו שם שהוא צריך להוציא איזה מכתב שהוא לא תומך ברב אמנון, אם הוא יתמוך ברב אמנון אז הם יהיו הרב חמוד וכל הרבים שבשם שיצאו נגדו, וממש ממש איומים, כאילו אז הראש שאני רוצה לשחרר אותו אומר לו תשמע, אפילו תגיד להם, רק תגיד להם תוריד אותם מעליך ובלב תצביע מי שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, רק עכשיו בוא נצא נקיים. אז הרב אומר לו אני הולך עם האמת שלי, אני לא משקר, אין אצלי אחד בלב אחד בלב, אני לפי ההלכה. וממש איומים, שאם לא, אז ירדפו אותו, יסלקו אותו, יחרימו אותו בכל העיר, ממש... גם אותו תמונה כעת שכאילו צריך לצאת נגד כולם, כאילו כל מי שיתעסק עם הרב אמנון, כל מי שיתעסק ברב אמנון, אנחנו נצא להחרים אותו בכל העיר, כל הרבנים שבית שמש יחתמו, זה איזה מסתם שרוצה לה... זה סתם איומים נראה לי, אבל זה הכיוון, נשים להם בכל הבחינות. הבנתי. הוא יודע אבל מי איימו עליו. מה הכוונה? הוא מכיר את האנשים, הוא ראה אותם בפנים. לא, זה היה שיחת טלפון. הבנתי. אז למה הוא לא ניגש למשטרה להגיש תלונה? הוא קצת, לא יודע, הוא מבולבל, הוא... אתה יודע, סילקו אותו בסוף, סילקו אותו מהבית כנסת, הוא הלך בשבת הראשונה כשהוא דיבר איתך? כן. ואתמול סילקו אותו, כאילו, כבר לא הלך השבת, זהו. הבנתי. אבל סילקו אותו מהבית כנסת שהבעל קורא 12 שנה ונותן להם שיעור שם בחינה ובכל זה, סילקו אותו משם. ועכשיו יש מקום שיש לו כולל שם, של איזה אכסניה, של איזה בית, שזה בית כנסת בתור מרפסת, שאני נותן שם כולל כבר שנים, בהם שבלבטים עד 10, 12, 15, כל מי שמתחת 3 שנים, ומשתמשים בבעל אכסניה, כי יכול להם עליו, אבל אם אתה לא ת... אם הוא נביא מכתב חתום לכל זה, אנחנו נזרוך את האכסניה, ואנחנו נותן לך שטח קרקע לבית כנסת, מה שיומים כאלה כבר. הבנתי. טוב, בסדר גמור. תראה, אנחנו ממשיכים להשפיע, ואין מה לעשות בגלל השמות, עוד השאל. כן, הוא דיבר היום עם העורך דין שלנו, ומחר הוא ניגש למשטרה להגיש תלונה. הגברת שצלצלה היום. שלום, שלום. שלום וברכה. כן, מי זאת? אגב שירות. מאיפה את? מה שאלתי ככה, אמרתי לי שבבוקר התגלתי על איזה גן שברשת הבית שלי יותר מעון של בתוך בית, ודיברתי עם האישה שם, אז היא אומרת לי לא, התפילה של הרב אמנון יצחק, אני לא מקבלת אותה. אני רק אם אמרו זה יותר, וזה מגילה דמוקרטית, אבל אני לא, זה, אני לא מקבלת אותה, חסר תפילה של הרב אמנון יצחק, אז אתה מקבל את התפילה שלה. שאני אעזור לה, זה מגילה. מה זה, אבל של מי זה המעון? זה מעון של פרטי או של שס? זה פרטי. הבנתי. ואיפה את גרה? באיזשהו מקום? באשקלון. הבנתי. טוב, אני מודה לך מאוד מאוד. כן, כאלה אנחנו מקבלים כל יום, ואני מאמין שיש גם פה בציבור אנשים שבטח פנו אליהם או ראו אותם שהם עושים פעילות או משהו כזה, וגם אותם הזהירו. זה בעיה חמורה מאוד רבותיי. צריך לבער את הנגע הזה שמשתמשים בכוח השררה בשביל לרדות באנשים. במקום לשרת את הציבור, הציבור הבוחר הופך להיות הציבור הבוחר למאוים. יפטרו אותך מעבודה, יפטרו את אשתך, מפעילים את כל הכוחות שיש להם וכל הקשרים כדי לאיים על אנשים. דבר זה צריך להיפסק, וזה הכל תלוי בבחירה שלכם. אם אתם חכמים, אז אתם תתנגדו כמובן למהלכים כאלה ואחרים. מעבר לזה, אני מאמין שאתם כבר יודעים קצת מהמצע שאנחנו הולכים להציע ולהטיב לציבור, ושזה לצנינים בעיניהם,
אבל הצלחנו כבר להשפיע די בצורה ניכרת. אנחנו אמרנו שאנחנו ניתן לחם בשקל. אתם יודעים מה זה לחם בשקל? זה מצווה של חסד שאין כדוגמתה. כי יש 1,800,000 עניים ו-900,000 ילדים רעבים. עולה היום לחם 5.40. לוקחים מאיתנו ים כסף על כלום. אתם יודעים כמה עולה לחם? בואו אני אלמד אתכם מה החשבון. טונה חיטים עולה $241 נכון לחודש מאי. $241 זה בערך 1,000 שקל. 1,000 שקלים זה אומר שכל קילו חיטים עולה שקל. בטונה יש 750 שהופך להיות קמח, ו-250 זה הקליפה סובין. בכל קילו יש 2 לחמים סובין. 250 קילו סובין כפול 2, 2 כיכרות, 500 כיכרות לחם סובין. כמה עולה לחם סובין? 22 שקלים. כפול 500, 11,000 שקל. תורידו את האלף שעלה כל הטונה, נותר 10,000 שקל. נשאר לנו 750 קילו קמח, שבכל קילו 2 לחמים, זה 1,500 לחם. תחלקו, יוצא שקילו של לחם, סליחה, 40 אגורות לערך. 40 ועוד 100% הוצאות, לא 60, הגענו לשקל. תורידו את השקל מה-10,000, נשאר 9. ואתה יכול לתת הלחם בעינם. אז למה לוקחים 5.40? קומבינה! עכשיו, דירות. אומרים לכם שדירה עולה 1,000,000. 1,000,000 פלוס מינוס, 1,000,000. למה 1,000,000? במיליון אני עושה 10 דירות. $30,000 דירה בבנייה טרומית, לוחות בטון, יצוקים, גבס, שפריץ, צימר, חודש מוכן עם ממד. $30,000. נכנסת לחופה, לקחת את הצ'קים, קנית לך את הדירה, אין משכנתה, אין חובות, אין כלום. אבל איפה תהיה? איפה תהיה? אתם חוצצים בו את השיניים שערכו אגורה, אתם משלמים גם 17% מע"מ? ואתם יודעים שביבי יודיע היום שהוא יעלה אחרי הבחירות ל-18 את המע"מ, וגם מי שיש לו דירה נוספת הוא יטיל עליו מס חדש, כי פתאום הוא גילה שזה לא עכשיו 15 מיליארד חסר בקופה, 37 מיליארדים. מי ישלם? אתם, ראשון לזיון. הנה הנום מה לירושלים, מה בסרטן? אבל מה עם המאה מיליארד של החובות הכלואים של הטייקונים? למה אתה לא גובה מהם שהם חייבים לך מס הכנסה? כי הם מאיימים, אם תיגע בנו אנחנו טסים לחוסו לאורס להולנד, שם המסים פחות, נפטר את אלפי העובדים, נשאיר לך אותם פה מובטלים, ואתה תשלם להם דמי אבטלה.
והוא צריך על הראש עכשיו הפגנות של אלפי עובדים, אז שמו בינתיים את החובות בכלא, חובות כלואים. תנסו להיכנס לבנק, מי שיש לו חוב אוברדרפט 5,000, 10,000 שקלים, תיקשו למנהל שאתם מכירים אותו שנים, תגידו לו, אדוני המנהל, הפעם אני מבקש ממך, תעשה לי תספורת על החוב. ישלח אותך לספר. אבל תגיד לו, אז איך תשובה? עשה תספורת על 1,300,000,000, ודנקנר 1,000,000,000, ואיך חברת חשמל עשתה טעות 1,500,000,000 ואני אשלם? גם אני רוצה תספורת. הוא יזמין לך משטרה. למה הם שחיים על הקרנות שלנו, למה הם יכולים לעשות את זה? כי הם בעלי ההון ושולטים בשלטון. את הפרסה הזאת צריך להפסיק. אבל צריך להיות מישהו שלא מסתנבר מכסף. צריך מישהו שיהיה על תקן של זבוב. אתם יודעים מה המעלה של זבוב? מול הפרצוף כל הזמן, גם את הפיל הוא יכול להטריף. ואני שולח הרבה זבובים לכנסת בשביל שהם יעשו כל הזמן, הם יתזזו להם שם. ויש לי אולפן שהכנתי אותו כבר מוכן, חרטה טבעי, שמשם אני אענה לכל התשקורת והממשלה, ויחזרו אליי חברי כנסת, ואני אגיד להם, ספרו לעם מה הולך שם. זה לא כמו היום, חבר כנסת צריך לחכות חודש, חודשיים, שנה, חצי שנה, עד שיתנו לו לדבר דקה, שתיים, ישאלו אותו מה שהם רוצים. פה יהיה אולפן, רק דבר, כמה שאתה רוצה. ונביא מהעם אנשים שיש להם מצוקות ובעיות והכל, ונציף אותם לפני הציבור כולו. אז רבותיי, יש מה לעשות, ואני מתכוון לעשות הרבה דברים. יש הרבה מה לחסוך. אפשר המון לחסוך. אתם יודעים שבצבא אוכלים כל יום 540,000 ארוחות? 180,000 חייל סדיר חוץ ממילואים, ואוכלים רק 60% מהאוכל, 40% זורקים. למה לא להחזיר את זה לעניים 200,000 כל יום? כי הצבא אומר, אם אני אתן להם לאכול מה שנשאר בסירים, גולש ופירה ושניצלים וכל מיני דברים, יכול להיות שיהיה להם קלקול קיבה והם יתבעו את הצבא. אז אני אומר, אין בעיה, אני אקים עמותה ואני אעשה ביטוח, ומי שיתקלקל לו הקיבה, ביטוח ישלם. אבל בינתיים 200,000 יאכלו. למה זורקים עשרות אלפי טונות כל שבוע פירות וירקות? כי זה עודפים, ואם יוציאו את זה לשווקים ירד המחיר. אז הם מעדיפים לזרוק, אני אעשה עוד עמותה, אני אקבל את הכל בחינם ואני אחלק בחינם לאלה שמחטטים בפחים, ונעשה עוד ביטוח. מה הבעיה? משרדי ממשלה מקבלים תקציבים של מיליונים, עשרות מיליונים, מאות מיליונים, ויש מיליארדים. תקציב שלא נוצל עד סוף השנה חוזר לאוצר. מה עושים? מבזבזים. למה לבזבז? נחוקק חוק שכל מי שחוסך במשרדו, כפי שיעור החיסכון, תעלה משכורתו. אז ישתלם לו לחסוך, למדינה יישאר עודפים, ואני ואתם לא נשלם.
למה לא חושבים על זה? חושבים על זה, אבל זה קומבינה. אמרתי לפיצי ליבני, שהיא הייתה שרה, אמרתי לה של אור מה שנודע לי, שהסוכנות ומשרד העלייה והקליטה מוציאים 1,300,000,000 שקל לעלות אלפי עולים בשנה, אני מוכן להביא אותם בחינם, אבל אתם במיליארד 300, אתם תבנו להם על קרקע המדינה דירות ב-$50,000. כמו שעשה שרון לפני שנים בנגב. ואז אני אביא קהילות שלמות, צרפתים, אנגלים, אמריקאים, לשכונות בדיוק כמו שהם היו גרים בחוץ לארץ. אז לא יהיה להם שינוי בתרבות, בסלנג, בעבודה, ביישוב יהיה להם קל, קלי קלות, מאות אלפים רוצים לעלות. אבל מישהו צריך לעשות, אבל במיליארד 300, אתם יודעים כמה משקיעים על כל ראש לשכנע? 60,000 שקל. אז אם יש במשפחה 5 נפשות, 300,000 שקל עולה לשכנע אותם. לא יאומן כי סופר, זה קומבינה של הקומבינות. אז לכן יהודים יקרים, אם אתם רוצים שיהיה פה שינוי במצע שלנו עוד ארוך בהרבה תחומים, גם מדיניים, גם כלכליים, גם ציבוריים, אז אתם צריכים לקחת בחשבון, צריך לשלוח מישהו לשם שיעשה את העבודה. עכשיו תראו, אני לא התחייבתי לכם כלום ולא הבטחתי לכם כלום, אבל קיימתי את מה שהתחייבתי לעצמי לעשות. וברוך השם, 35 שנה כיתתי את רגליי ואספתי פרוטה לפרוטה וחילקתי מיליונים מיליונים קלטות טייפ, וידאו, סידי, כל מה שיכולתי. וברוך השם, 1,000,000 בעלי תשובה. זה לא צחוק. כאדם יחיד, בלי תקציב מדיני, אני יכול לקחת מיליונים כל שנה. אני לא לוקח מהמדינה, ולא מהמועצה, ולא ממפלגה, רק מיהודים פרטיים. תרומות קטנות, ועם זה עשיתי את המהפכה. בהסכם הקואליציוני, מן הסתם נקבל מיליארדים. אתם יודעים מה אני מתכוון לעשות? לקחת מטוס ולטוס מעליכם ולזרוק לכם שטרות מרוב שיהיה כסף. ב-22 לחודש אנחנו נעבור 2 ספרות. עכשיו אני רוצה להראות לכם 15 שניות של רעיון פשוט שעלה בליבי, איך אפשר למנוע את הטילים והקטיושות על אנשי הדרום, שאנחנו מתמודדים עם זה 10 שנים ואף אחד לא הצליח לבלום. תראו איזה עצה פשוטה ב-15 שניות. בבקשה. נתיבות תיקרא לונדון, שדרות תיקרא פארי. כשיירו טילים עליהם נוכל להגיד הפציצו את לונדון, הפציצו את פארי. אבל אם זה שדרות נתיבות, חרטה. כוח להשפיע, מחזירים השלטון לעם. זה היה מהר. נתיבות תיקרא לונדון, שדרות תיקרא פארי. כשיירו טילים עליהם נוכל להגיד הפציצו את לונדון, הפציצו את פארי. אבל אם זה שדרות נתיבות, חרטה. כוח להשפיע, מחזירים השלטון לעם. נתיבות די
זה מפציץ אותנו בסרטים. מכל מקום, רבותיי, הרעיונות אצלי מאוד פשוטים, כי אני חושב בלי קומבינות, כי השכל הישר אומר דברים נכוחים, וזה צריך להסביר. אבל אני רוצה לעודד אתכם שביבי כנראה מעדיף אותנו יותר משס. הוא אמר שהוא לא רוצה את שס עכשיו במדינה, הוא לא רוצה אותם בקואליציה יותר נכון. והיום פתחו עליו שס במתקפה, כאילו הם ג'בארים, יוצאים נגדו. כמה הם היום בסקרים, אתם יודעים? 8 מנדטים בלבד. והם עושים שרירים, והם בדרך לרדת עוד. ואני אומר לכם, מאחורי הקלעים, שהכיוון הוא שאנחנו נהיה לשון המוזניים, ויצטרכו להקים את הממשלה איתנו, ואז ממילא מה שאנחנו נבקש בעזרת השם נקבל. האמת שיש להם בעיה אחת קשה איתי, שהם אומרים אבל איך ניתן לחם בשקל? הם לא יודעים עוד את החשבון, לא הסבירו להם, כי הכלכלנים שלהם מחרטים אותם שזה עולה 4.60, אז איך מוכרים ב-2.88 ומרוויחים? אבל ככה זה, כשבתשקורת אומרים דברים אז אומרים אותם כמו שהם רוצים. במשך כל תקופת הבחירות לא סקרו אותי אפילו בסקרים, רק ביום חמישי האחרון אז הסוקר יוסי שריד אמר שיש לי 4 מנדטים ועם כיוון עלייה. האמת שזה 5-6, אבל הסקרים לא מדויקים אצל החרדים ואצל הדתיים, כי הם לא יודעים בדיוק. הרבה אנשים פוחדים להגיד, כי הם לא יודעים אם זה סוקר אמיתי או זה מפלגה שבודקת. אז לכן לא אומרים החרדים, לכן טועים בהם תמיד באיזה 4 מנדטים. מכל מקום, הנקודה היא כזאת שאנחנו, לפי מה שאנחנו יודעים גם בשטח, אז ממאות המטות שיש לנו שפרוסים בארץ, אין לכם מושג אפילו, יש שתי ערים שחבל על הזמן, שם כשירו את התוצאות יבהלו האנשים איך הערים האלה הצביעו. אבל מעבר לזה יש נהירה מהרבה כיוונים, מבנט עוברים אלינו הרבה, ו משס כמובן הרבה מאוד, ובפרט בגלל שיצאו נגדנו. חילונים הרבה שהם כיפות שקופות, ומהליכוד גם, ויש מה מוכזבים. 8% זה אנשי מחאה שמצביעים. לכן אנחנו יודעים שנעבור שתי ספרות. מכל מקום, אנחנו לא מתייאשים, כי יש לנו 17 נציגים ואנחנו שואפים שכולם יהיו בפנים. אבל זה תלוי גם בהשתדלות שלכם. יש המון זמן עד לבחירות. ביומיים כל 6 אנשים מפה יכולים להביא מנדט. איך עושים? אתם הזמנתם לחתונה ולבר מצווה 200, 300, 400 איש, נכון? אני מאמין שכל אחד יש לו השפעה לפחות על 50 מתוכם, עם מצע כמו שלנו, ושאף פעם לא הכזבנו, ולא הבטחנו ולא קיימנו, אז ודאי שכדאי להצביע למי שיכול לעמוד בדיבורו. מה צריך לשכנע 50 איש? כמה זמן זה לוקח? 6 שעות. 3 שעות ועוד 3 שעות יומיים, תעזר אפילו באשתך או בילדות או בילדים. אתה משכנע את כל אחד מהחמישים דבר אחד, אתה אל תעשה 50, תעשה רק 10. מה זה 10? זה 2 משפחות, זוג ועוד 3 ילדים. אבל שכל אחד מהעשרה יעשה 10. והנה כמה זה? 50 כפול 10 כפול 10
5,000 כפול 6 אנשים, מנדט. זה לא מסובך, אבל צריך טיפה רצון, טיפה רצון, כי חבל על הזמן. זה זמן קריטי איך תראה המדינה ואיך יהיו הגזרות הכלכליות. לפי מה שכתוב בעיתון היום ומה שכתוב מחר והשבוע, אתם הולכים לקבל גזרות שעוד לא היו. זה עוד בלי מלחמה צפויה. כי אם תהיה מלחמה, אז ההוצאות יקפצו לאין שיעור. איך זה קפץ ל-37? הכניסו בטח את הענן לתוך התחשיב. אז לכן קחו בחשבון, צריך שיהיה שם בלם שידאג באמת שאנשים פה לא יתמוטטו כלכלית ותגיעו לחרפת רעב. אז לכן צריך לדעת, המצב לא קל. כן, תן לרגע מיקרופון. כן, אבל צריכים לשמוע. יש אנשים בלוס אנג'לס שומעים. אז בואי אני אגיד לך, אם לא הבנת, לא רק שאמרתי דברי תורה, אלא גם אמרתי באופן מעשי איך מתנהגים על פי התורה. ולא רק שאמרתי את זה, אלא אמרתי שכל הזכויות של מי שבוחר בכוח להשפיע, אז כל הגמח, גמילות חסדים של הנזקקים והעניים שיוכלו בזול ושיהיו מבוטחים בכל זה, זה זכויות לאין שיעור. ואם הרב עובדיה אומר שמי שמצביע לשס הוא יזכה לעולם הבא, לגן עדן, אז אני יכול להגיד לכם שאצלנו זה ודאי וודאי. ואני לא סיימתי עדיין, כי אני רוצה שהציבור יקבל על עצמו גם כמה דברים. אבל מכל מקום, דברי תורה שתבינו, זה לא בשביל לשמוע אותם ולא לקיים אותם. מה שאנחנו דיברנו היום זה להלכה. זאת אומרת, ההבדל בין תמר לבין זלייכה, צריך להבין אותו, כי הוא בכל אורחות חיינו. על כן, אני רוצה לשאול את הציבור, לפני שיקבלו על עצמם לרפואת החולה, מי מהציבור כאן בעזרת השם יתברך? כן, תיכנס אריה שתראה בבקשה מה קורה פה. מי מהציבור כאן יצביע כוח להשפיע להרים את היד? בעזרת השם יתברך, ברוכים תהיו לשם יתברך. חזק וברוך. שקל זולות לשעה, כוח להשפיע זה שם המפלגה. נעשה הכל לטובת הציבור, תאמרו לממשלה ושיהיה להם ברור, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע. קרקעות הקיבוצים לזוגות צעירים, ביטוח רפואי ב-20 שקלים, כוח להשפיע, כולנו נצביע, בשם השם נעשה ונצליח. אני ואתם נצביע כוח להשפיע, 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 כוח
השלטון לעם. תודה. כן, עכשיו לרפואת החולה, לפני שאני אתן שאלות, מי מהציבור כאן יהיה מוכן ללמוד לרפואתה שתי הלכות ביום במשך חודש ימים רצוף? שירים את היד. זכות לרפואתה של החולה ולפואת חג'בי עזרא, חג'בי מזל ונחמה אדמוני. נרים את היד, נו. שתי הלכות זה לא סיפור, זה לוקח שתי דקות, שלוש דקות בסך הכל. ובעזרת השם שלא תצטרכו אתם, חלילה. אני מודה לכם, תודה. מי מהציבור רוצה ציציות? יש שרוצים? בבקשה. תעביר להם שמה, תעביר להם שמה, ותעביר להם שמה. מי מהנשים רוצה כיסויי ראש? תעבירי להם שמה, ותעבירו להם שמה. מי רוצה כיפות? יפה. לא נשאר, לא נשאר. יש טישו אם אתם רוצים. כן, הגברת רוצה לשאול שאלה שם, תן לה בבקשה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב מורך. אני קצת מתרגשת. אני פה גם לחזק את הרב וגם לקבל ברכה לאחר כך. אנחנו, הילדים של כבוד הרב, חוזרים בתשובה כבר 10.5 שנים. אני מאוד מתרגשת. ידעתי, אני אשכח את הכל, כל מה שיש לי להגיד. כבוד הרב מכיר גם קצת את המשפחה, משפחת מגורי כהן. את הדוד זוהר הוא מכיר בטוב יותר. זכינו גם שהרב יהיה סנדק של הבן. זה כבוד גדול. מה שקורה זה שאנחנו במשך כל השנים אנחנו עקבנו אחריו, וברגע ששמענו שהרב פתח מפלגה, אז אני חושבת שהייתי בין היחידות, בין הראשונות שהתקשרו לארגון שופר כדי להציע את עזרתנו. עדיין לא שלחו אלינו שום דבר, לא פליירים ולא כלום, אנחנו עדיין מחכים. באיזה מקום אתם? ראשון לציון. אז אני חושב שהפעילים פה קיבלו, כן? איפה, מי קיבל? אז מי זה פה ראש מטה? מה? ברק לוי, את מכירה? לא, אנחנו די חדשים, אבל אמרו לי שישלחו בדואר. תתן לה בבקשה. כן, הוא ייתן לך, כן. אוקיי. לגבי כל מה שקורה עם הרב, דרך אגב, אנחנו עוקבים אחרי הרב בכל הרשתות. הרב מוגרבי שחתום על המכתב, אני לא זוכרת בדיוק באיזה ערוץ, אמר היום שהחתימה שלו מזויפת. והיום בבוקר שמעתי את אלי ישי ברדיו קול חי שאמר בפיו ששאלו אותו למה קרה לרב למרן, ואז הוא אמר בפיו שזה בגלל גיוס בני הישיבות, הוא לא הזכיר את כבודו בכלל, וגם בערב באיזשהו ערוץ גם כן הבן שלו אמר גם כן שזה בגלל גיוס בני הישיבה. אז ככה שזה כל מה שעושים זה פשוט שקר וכזב. סקר נוסף שראיתי בוויינט, אולי כבודו לא ראה, של הגברת מין הצמח, שזה הכי מצחיק, שהיא אומרת, היא לא אמרה כמה מנדטים יש לרב, אבל היא אמרה שפז, כוח להשפיע שברשותו של הרב אמנון יצחק,
יהיה הפתעת הבחירות של 2013. נכון. כן, אתם מוחאים כפיים, אבל צריך מנדטים. כל 6-50 כפול 10-10, אתם תראו מה יהיה פה. יהיה 17. כן. וכל אלה שחוששים שיוציאו את הילדים שלהם וכאלה, רק צריך לזכור שמאחורי הפרגוד לא רואים אף אחד. ושם באמת אפשר להגיד את האמת, כי מי שאיש אמת, ילך עם איש אמת. וזה כבוד הרב. תודה רבה. עכשיו קצת למשהו אישי, כבוד הרב. ברוך השם, זכינו לשישה ילדים. כרגע אני בחודש השביעי, הריוני. לפני כחודש אמרו לי שהעובר, יכול להיות שהוא לא יחזיק מעמד. כל מיני מחלות, אני לא רוצה לחזור על המילים כדי לא לתת להם כוח. תגידי מה שמך. אני רוצה שהכל יתבטל, אני פשוט אמרתי... תגידי מה שמך. רק חשוב לי לציין שאני ביקשתי מבורא העולם שייתן לי את הזכות לקדש את שמו ברבים, כי אני מתכוונת לעשות את זה. אוקיי, מה שמך? שרונה בת ברכה. שרונה בת ברכה, תשלים את ההיריון תקין ולידה קלה על דרך הטבע עובר בריא ושלם. אמן. תודה. תודה רב, יישר כוח. תודה. כן. כן, הנה פה הבחור כאן, תן לו. כן, בבקשה. עובד, עובד. איפה פה הסאונדמן? מה? רגע, חכה. שלום, כבוד הרב. שלום. אני בעזרת השם מתכוון להתנדב לרב גם ביום הבחירות והכל. אשריך. אבל אני רוצה ברכה אישית מהרב. בבקשה. זה דבר ידוע שצדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הרב יודע, ברוך השם, יש הרבה ילדים בעולם על שם כבוד הרב. ראינו את הסרט לפני חצי שנה, הייתי בבני ברק, בית כנסת תהילת ירושלים, הרב היה שם, והרב הראה לנו את הסרט על העובר שהרב הציל אותו, ובזכותו ברוך השם, והוא קראו על שם של הרב. אז אני בעזרת השם, אני רוצה שהרב יתפלל עליה חזק. אני עובד לרב מכל הלב בהתנדבות, כל מה שיש לי, הרכב, דלק, עליי, על חשבוני, מה שצריך ביום הבחירות, כמובן גם משקיף, ואני רוצה שהרב יתפלל עליי, שמי מיכאל בן נעמי שרה, שאני אזכה השנה לזיווג הגון. מיכאל? בן נעמי שרה. בן נעמי שרה, תזכה לזיווג הגון מהרה השנה. אמן. והיה ראשון בעזרת השם יהיה על שם הרב. תהיה בריא, יהיה רצון. כן. תן לה גברת פה, ראיתי אותך תכף. תן לה גברת פה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני גם מתרגשת מאוד, ואני מקווה שאני אהיה קצרה וברורה. מה שאני רוצה להגיד מתחלק לשלושה דברים. אחד, אנחנו בבית, בעלי ואני, קיבלנו לעצמנו קבלות להצלחת הרב בבחירות. בעלי, שהוא פה בקהל, לקח על עצמו זקן, ואני לקחתי לעצמי תפילת שחרית, וזה דבר שקשה לי באופן אישי, בהתחזקות שלי. וכל פעם שאני עומדת בתפילת עמידה ומתפללת תפילת 18, אני ממש יכולה לראות ברוחי עתיד טוב יותר בעם ישראל, מדינה יותר עם אנשי אמת, שפועלים למען הצדק, וכבוד הרב מבחינתי הוא האוטוריטה לעשות את זה, הסמכות, ואנחנו מחזקים את המפלגה שלך, ואנחנו מנסים לעשות את כל מה שאנחנו יכולים בגבעתיים וברמת גן. זה דבר ראשון. דבר שני, רציתי לבקש ברכה בשביל בעלי, רפאל בן לאה,
שהקדוש ברוך הוא בזכות המסירות נפש שלו לבית ולמשפחה ולדברי הקודש והתורה וההתחזקות שלו, השם ייתן לו כוח להתמיד ולהמשיך ולחזק אנשים. אני מאוד הייתי שמחה את הברכה של הרב לרפאל בניה. רפאל בן לאה, השם יזכהו להתחזק בתורה בירת שמיים וימשיך לתמוך במשפחה ולעלות מעלה מעלה ברוחניות ובגשמיות. אמן. הוא בן אדם טהור וצדיק ומגיע לו כל הברכות. ושאלה אחרונה, האם זה קשור לדבר התורה, האם מותר להגיד תהילים אחרי שהשמש שוקעת? אם זה על חולה, כן. ועילוי נשמת? אפשר לדחות את זה לזמן שלא יהיה דווקא בערב. אוקיי. אם זה יורצייט ולא הספקת, את יכולה. הבנתי. שאלה אחרונה, אם אפשר, בעניין כיסוי ראש, אמרת שפעם בהרצאה, ואני חושבת שאני לא הבנתי אותך נכון, שיש איזשהו עונש של 39 מכות אם נחשף שערה של ראש של אישה? לא אמרתי כזה דבר. אוקיי, אז אני לא הבנתי. תודה רבה, כן. כבוד הרב, בהצלחה, חזק וברוך. תודה רבה. תן למחור שם שעומד. שלום. שלום וברכה. אני רציתי לשאול פה את כל הקהל הזה, לפני שאני מתחיל לדבר, למי יש פה מכל הקהל הזה את הטלפון שלו? שירים את היד. שלוש. בשיחה הראשונה היא מצוצה מהאצבע. זה לא שיחה שאפשר להגיע אליך לטלפון. זה דבר ראשון. שיחה כזאת, אני יודע מה זה שיחה. שיחה כזאת מבוימת, אתה מספר לאנשים, וזה לא בעשירית, במאת האלפים שקרית. זה שיחה שקרית שהייתה. זה תעלומת בחירות. דבר שני, אתה לפני כמה שנים אמרת לכל הקהל לזרוק את הטמבלוויזיות. מי יצא הטמבל של הטלוויזיה? אני, כי ראיתי אותך שם. כי אני השארתי את הטלוויזיה בבית בשביל לראות אותך. למה? איך אתה רוצה שנבחר בך, או שהקהל יבחר בך, שאין לו טלוויזיה בבית? זרקת לו אותו. לאותו ילד מסכן שרצה לראות טלוויזיה, גם זרקת לו אותה. אני יכול להבין למה? שיקרת, אתה מספר סיפורי פוגי לאנשים, ואנשים מאמינים לך. הם רצים כמו סוסים עיוורים אחריך. אתה מבין? אני לא קורא לך כבוד הרב. כי אחד שהרצתי, ואותך אני הרצתי פעם, עד שראיתי אותך בטלוויזיה, בטמבלוויזיה, שאני הטמבל לראות אותך בטלוויזיה. אז אני רוצה תשובות לזה. אני יכול לענות לך, רק תגיד לי מה שתית לפני השאלה. אני לא שתיתי, אתה שתית אולי. אולי אתה שתית. כן, אני שתיתי תה. אתה שתית תה. אתה איש שמקלל ציבור גם, כמו את אומני ישראל, שאני 25 שנה ליוויתי אומנים, ואחד כמו ציון גולן שאתה מקלל אותו, ואת כל האומנים שאתה מקלל, איך אתה יכול לקלל בני עמך? ראית פעם את הרב עובדיה עושה מקלל אותי? או שאחד מהם, או שאחד מהרבנים, כל הרבנים נגחה, כי אתה מספר סיפורי פוגי. זהו? אני רוצה רק... יש לך עוד משהו? יש לי הרבה ואני מלא עליך. יפה. אני מלא עליך כי אתה משקר להם. סוס טרויאלי, כולה פה. עכשיו אני אענה לך כל השאלות, אבל תלך לניאגרה, תוציא את כל מה שאתה מלא. עכשיו אני אענה לך כל השאלות. עכשיו, לגבי השאלה הראשונה, תגיד לי, מי יודע את הטלפון של הרב עובדיה יוסף? מישהו שירים פה את היד? מי שמכיר את הטלפון של הרב עובדיה? מישהו פה מכיר? מישהו פה מכיר את הטלפון של הרב עמר? תרימו את היד, מי שמכיר? לא מכירים. עכשיו, הרב עובדיה יוסף כתב בחזון עובדיה, כתב שצריך להוציא את הטמבלוויזיה מהבית
שנאמר לו תביא תועבה אל ביתך. איך הרב עובדיה אמר להוציא טמבלוויזיה מהבית? למה הוא אמר להוציא טמבלוויזיות של ילדים קטנים החוצה? בשביל שלא יהיו כמוך, לכן הוא אמר להוציא. וזה מה שאתה ראית אותי בטמבלוויזיה, זה בשביל, זה בשביל, תקנה רמקול, תקנה רמקול. זה לא רמקול, זה מיקרופון, זה מיקרופון. לא נורא. עכשיו רק שתדע, אני לא קיללתי את ציון גולן בדיוק הפוך, הבאתי הקלטה שהוא מקלל אותי. אני לא קיללתי אותו. אני נכון, הוא צודק, אני חילוני שומר מצוות, נכון, וציון גולן דתי שלא מקיים מצוות, נכון, זה ההבדל, נכון, נכון, נכון. אתה רואה? איפה נתנו לך זכות לדבר פעם בחיים שלך ככה? בשום מקום לא היו נותנים לך לדבר כך. אשריך, אשריך. אשריך. רבותיי, לא לגעת בו. לא לגעת בו. גילי, לא לגעת בו. לא חשוב, לא חשוב. כל כללה שלך ברכה. אין בעיה. כן, רבותיי, הלאה, קדימה. כן, עוד שאלה? הנה הבחור פה, תן לו, לזה הבחור, כאן. תן לו פה, פה. כן, קדימה, שאלה. דבר. ערב טוב, ערב טוב לכולם. כן, דבר. אריה, זה החבר'ה שלך, אריה? חוץ גימני. כן. נו. קדימה, נו. דבר. ערב טוב, כבודו. כן. קודם כל, תודה רבה על הברכה הזו, אשתי שדיברה קודם. ארוך תהיה. קודם, רפואה שלמה לרב, באור יהודה הייתי גם כן ביום חמישי האחרון, ואתה קצת היית מצונן. נכון. אז רפואה שלמה גם על השיעור לערב. תודה. אני זכיתי להיות בבת ים, בערב ההכרזה על המפלגה. הייתי עם עוד כמה חברים מהעבודה גם, ואני זוכר שהייתי מאוד נרגש, חזרתי הביתה ואמרתי לאשתי, תקשיבי, יש פה משהו גדול ואנחנו צריכים לעקוב טוב טוב, צריכים לעקוב אחרי כל פיפס קטן שיוצא, אם זה בתקשורת החילונית, אם זה בתקשורת החרדית, כי הולך להיות פה קצת בלגן. ואכן לא התבדנו, ואני רואה שעוד הוא מראה שם בחוץ. כן, דבר, מה אכפת לך? אני לא אכפת לי, אני כל הכבוד לכבודו שבאמת נתן לו במה. דבר, דבר, אני ואתה. אז קודם כל, לגבי, אני הייתי רוצה קצת לדבר על תקשורת, אם זה ברדיו ואם זה באתרים באינטרנט, אני יכול להגיד את כיכר השבאב, הרב קורא להם, ורדיו קול באורמה. עכשיו אני חושב שיש פה איזושהי בעיה, מכיוון שהרבה ציבור של חוזרים בתשובה, מה שנקרא עוזב תחנות רדיו אחרות ואמצעי תקשורת אחרים ומתחבר לתקשורת חרדית. ואחרי מה שאני ראיתי ושמעתי, אז אני, קודם כל אין לי בלבול בכלל, אני יודע בדיוק מה קורה שם.
אני רוצה להגיד לך שאני באותו ערב שהיה לך ראיון עם אבי ממרן, אני זוכר, אני הגעתי הביתה מעבודה, 5 דקות לפני שנכנסתי הביתה היה שעה 7 בערב, אני נשארתי באוטו חצי שעה, לא עליתי הביתה. הגעתי הביתה, אמרתי, יש לי מהר, מהר, מהר לשים רדיו קול ברמה, יש שם ראיון שאני לא מאמין שאני שומע במאוזניי. באמת היה ראיון ש... אין דברים כאלה. באמת אפשר לדעת באמת מה קורה ואיפה האמת נמצאת. אותו דבר בכיכר השבת, באתר החרדי. זה פשוט לא יאמן מה שקורה שם. ובתור אנשים שהם חוזרים בתשובה, אז אתה יודע, קשה להתחבר למקומות האלה. עכשיו רציתי לשאול שאלה קטנה בעניין הזה של הרדיו. האם גם לשמוע שיעורי תורה ברדיו, כמו של הרב יהודה יוספי בימי שישי, והרב פינטו בימי 50, אני לא טועה, יש לו שיעור בערב, והרב לוגסי, אני לא יודע באיזה שעה יש לו שיעור, אבל הוא אומר שיש לו. אם תגיד לי, תשמע, עזוב אותך לשמוע את הרדיו, תקח לך דיסק, אם תשמע שיעורים, אני אעשה את זה. אבל האם יש איזושהי בעיה לשמוע שיעורי תורה ברדיו? בכל רדיו? קודם כל, רוב גדולי ישראל יצאו נגד רדיו באופן כללי בכלל, כולל של החרדים. או בפרט, הרדיו האלה שמשתמשים בהם למטרות כאלה נלוזות. דבר נוסף, פעם אמר אחד מהדרשנים, שמי שרוצה לקנות לאשתו בסמים, הוא לא הולך למזבלה לחפש, כי אפשר למצוא שם אולי חצי בקבוק שהשליחו. הוא הולך לפרפומריה וקונה לה. אדם לא צריך ללכת למזבלה בשביל לחפש שם דברי תורה. יש בית מדרש בשביל זה 24 שעות, יש גם דיסקים, יש דברים שאתה יכול לשמוע, אתה מבין, באופן ישיר, ולא דרך מוזיקה, ולא דרך, אתה מבין, פטפוטים והבלים, שבדרך אתה צריך להמתין עד שביעים. אז לכן ודאי שלא כדאי, ובפרט ברדיו הזה שברור שהוא לא מכוון, אתה מבין, לאמת, אלא הוא מפעיל הסתה בצורה אגרסיבית שאין כדוגמתה. אז לכן אין לשמוע, ואם תרצה, לרב יוספי יש דיסקים, ואפשר לשמוע אותו גם במקומות מסוימים וכו'. אוקיי, יש לי עוד קצת אם אפשר. דרך אגב, אני מאזין לרדיו הזה עדיין, רק בשביל לשמוע מה הם מדברים עליך. אני מאז ככה. שהיה רעיון איתו עם אומר, מאז אני כבר לא מקשיב לרדיו בכלל, גם לא מעניין אותי מה אומרים שם, שולחים לי ב-SMS כל פעם, כל מה שאומרים פחות או יותר, אני אפילו לא מגיב להם. אז אוקיי, אז אני מקבל על עצמי גם אתה עכשיו, אתה רואה אפילו לזה שדיבר איתי, להצטרף אליך ולא להקשיב להם אתה יותר, אתה רואה לזה שדיבר איתי אפילו, לזה שדיבר איתי כמו שדיבר, עניתי לו, אתה מבין? אבל להם אני לא עונה כבר, כי הם יותר גרועים ממנו. כן. אני מסכים. לגבי מכתב הרבנים שיצא, קצת אחרי שהמכתב הזה יצא, אני זוכר שאני באופן אישי נסעתי עד לחולון כדי להיפגש עם אחד הרבנים. לא כל כך הצלחתי, קיבלתי כל מיני תשובות שלא הכי סיפקו אותי שבעולם. אז רציתי לשאול לגבי המכתב הזה, שמעתי את ההקלטה של הרב לוגסי, שמעתי את ההקלטה של הרב יוסף מוגרבי, שמעתי גם הקלטה של הרב שלום כהן, ששאלו אותו למה הוא חתם על המכתב, והוא אמר, מה אתם רוצים ממני, יש 30 שחתמו, אני חתמתי אחרי הרב בעדני. עכשיו אני חייב להגיד לכבודו שאני לא מכיר את הרבנים האלה, לא את הרב שלום כהן ולא את הרב בעדני, אבל אני יודע שהם נחשבים גדולים. וכל מה שאני הבנתי מכל ההקלטות האלה ומכל השיחות האלה, זה שפשוט, כמו שהרב אומר, נעשה פה פשע. אז רציתי לשאול, האם הרב יודע על איזשהו התארגנות, של התארגנות מה שנקרא נוספת, של רבנים שלא חתמו על המכתב והכשילו אותם, האם הם הולכים לצאת במכתב על מנת להעביר את הדברים? כל הרבנים פוחדים, מאותה סיבה הם גם חתמו חלק, ומצד שני, אלה שכבר הודיעו שהם לא חתמו, הם לא יצאו נגד, הם לא יגידו את זה אחרת. זאת אומרת, אם לא היינו מקליטים אותם והיינו מבקשים, הם גם לא היו אומרים.
מובן. אני לא אגזור עוד הרבה זמן מהציבור. לפני כמה זמן אני הייתי, אני חושב, אחד מהבודדים שזכה לראות סרטון של הרב באתר שופר, שבו הוא מגיב על דברים שנאמרו עליו בתוכנית אנשים. אני לא אזכיר כרגע שמות כי זה לא מעניין, אבל אני זוכר שאחרי שעה וחצי או שעתיים אותו סרט ירד מהאתר, והיה שם כתובית שלאור בקשתו של הרב הגאון אהרון לב שטיימן הסרט הורד מהאתר. אז רציתי להגיד לכל אלה שיש להם איזה שהם בעיות או טענות כלפי זה שהרב קיבל את הברכה מהרב שטיינמן כדי להציל, אז אני בא ואני אומר, אם הרב מחל על כבודו, ובסרט שאני באופן אישי ראיתי אותו ופשוט הייתי מאופנת, לא ידעתי עד כמה הדברים חמורים עד שראיתי את זה, אם הרב מחל על כבודו והסיר את הסרט לאור בקשתו של הרב שטיינמן, אז אני סמוך ובטוח שהרב יכול לקבל גם את ברכתו של הרב שטיינמן להקים את המפלגה, וזה מה שנקרא אחד מול השני. יש לי עוד שני דברים, סליחה. קצר. שאלה בנושא כשרות. אתה לא חייב לענות לי, אבל אני אשמח לתשובה. הייתי רוצה לדעת מבחינת בשר, באיזה כשרות הרב קונה? אני לא שואל מה אתה ממליץ, אני שואל מה אתה אוכל. לנדה בלבד. תודה. יש עוד משהו קטן. אתה זיכית אותי לסליחה, אני מבקש סליחה מהציבור, אבל אני זכיתי בזכותך להרבה דברים גם שאתה לא יודע עליהם. הסרטון הראשון שאני ראיתי שלך, אני בכיתי דמעות, פשוט ככה. ורציתי מה שנקרא להכיר טובה לרב, אבל זה משהו אישי. האם אני יכול לדבר איתך דקה בסיום ההרצאה? כן. תודה רבה. סליחה שגזלתי זמן מהציבור. תהיה בריא. אני מודה לכם על הערב הנפלא. ואני מקווה... בוא! מי שברך עוד פעם? מה, נתתי כבר לאנשים שקיבלו שתי הלכות. שתי הלכות. לא הבנתי, מה את רוצה? שתי הלכות. מי קיבל? קיבלו פה עשרות רבות. פעם שלישית אני מברך. לא הבנתי, אז מה את רוצה? סליחה, בואי תגידי לי מה את רוצה. כבר הסברתי כבר קודם. אבל לא שמעתם כנראה מה אני אומר? לא הבנתי, אתם רוצים שהברכה תתקיים? לא הבנתי, אתם רוצים שהברכה תתקיים? מה עשינו פה כל הערב? אוהבים אותך הרב, אוהבים אותך מאוד. תהיו בריאים. ערב טוב לכולם, בריאות והצלחה בכל מכל כל.